אז הוא אמר לא, וגם הזכיר שיש לו חוטים, החוט שלו לתפירה זה חוט בשביל ירחיים, בשביל פציעות ככה יותר גסות, חוט גס מאוד. לא, היה קצת דין ודברים. דוקטור, אתה היית תופר אותו שם? צריך לראות. כמה זמן שכבת בבית חולים? בבית חולים שכבתי שבועיים. שבועיים. עשו לך ניתוח פלסטי? לא. מסתבר שהדוקטור המצוין שלנו תפר אותי טוב מאוד. הוא באמת היה בסדר, ובסוף כשהוא נכנע והחליט לתפור, אז הוא תפר אותי מצוין. ובבית חולים ככה אמרו שיחכו קצת עד שהפצע יבריא ויראו, אם התפירה תיראה כמוצלחת, אז יסתפקו בזה. אם מסתבר שזה צריך עוד טיפול, אז יעשו. טוב, וזה התאחה בסדר גמור. על הפסימן הקטן. לא. כן, נשארתי יפה. אני לא יודע איך הייתי קודם. אתה בצבא הקבע. כן. מה התוכניות שלך? התוכניות שלי זה להמשיך בצבא הקבע. ובמסגרת צבא הקבע ללמוד גם. אתה רואה את זה כמקצוע, את הצבא? מקצוע. נכנסים לוויכוח, אבל זה, זה הדבר שאני עוסק בו. אני רואה שבזה אני אמשיך. מה אתה רוצה ללמוד? מדעי המזרח וארכיאולוגיה, אוניברסיטה. טוב, אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. גם דיין עוסק בארכיאולוגיה, ככה. דוקטור שטיין חיים. שלום, כל שלום. שטיין חיים. כן. חיים. שטיין חיים. שטיין זה עם יהוד אחת או שניים? שני יהודים. חיים? חיים. וגם כן עם שני יהודים. גם כן עם שני יהודים. מה שם ראשון? חיים. חיים שטיין. חיים שטיין. חיים שטיין בחרות, יפה. כמה? בן 30. רק רגע אחד. הוא יגיד קודם כל את השם ודקות. מה הדרגה שלך? סגן. סגן מה? חיים שטיין. כן. רוצה לשמוע את זה ב... אתה... סגן דוקטור חיים שטיין. מילואים. מילואים. ובחיים אזרחיים מה אתה עושה? אני משתלם בכירורגיה בבית חולים הדסה בירושלים. מה זאת אומרת, גמרת לימודי רפואה ועכשיו אתה עושה השתלמות? כן, גמרתי רפואה לפני 3 שנים ואני עכשיו בהשתלמות בכירורגיה. גמרת פה? כן. איפה בירושלים? בירושלים. אולי המצב משפחתי? אני נשוי ויש לי שני בנים. לא, אני יליד רומניה. ב-1950. אולי נתחיל בזה שקראו לך למילואים. איפה למדת רפואה? בירושלים. בירושלים. ואתה גר בתל אביב? בירושלים. הוא עובד בהדסה? אז קראו לך למילואים. אז בליל ה-18 למאי קראו לי למילואים. וכמו כל יהודי, הלכתי למילואים. קיבלתי את הציוד, התארגנו, יצאנו לקווים. שעות מועטות אחרי שהגענו לבסיס הגדוד, כבר היינו בקווים. מוכנה בדרום, מוכנים לכל דבר שיבוא. אנחנו גדוד טנקים. אז ככה שהיינו בין הראשונים למטה. והתבשלנו. אתה אם כך רופא גדודי? אני רופא גדודי. ואתה במטה הגדוד? אני במטה הגדוד, רופא. ו... התבשלנו בחום ובכל הדברים הטובים של האזור הזה במשך התקופה מ-18 למאי עד הרביעי לאוקטובר, חמישי לאוקטובר, יולי, סליחה. יוני. יוני. בחמישי ביוני בבוקר עוד עסקו אנשים בניחושים מה יהיה, נלך הביתה או שנלך להילחם, מה יהיה, אף אחד לא ידע. וכמו לכל גדודי המילואים, היו שם איזה 150 טרנזיסטורים בגדוד הזה, וכל הטרנזיסטורים היו מודלקים. פתאום בשעה 8 התחילו לשמוע את הצופרים. אז אמרו, מה פתאום? יש פה צופרי אזעקה, ואנחנו יושבים פה בנחת כזו, בקווים, אף אחד לא יודע, אף אחד לא רואה. באותו רגע ראינו את היף, אחד מיפי חיל אוויר עובר מעלינו עם פצצות. ברגע שראינו שיש פצצות שם, אז חבשנו את החגור, שמנו את הכובעי פלדה וחיכינו. הבנתם שהמצרים התחילו. שזה מתחיל. עברנו את הקווים בערך
אפשר לי להגיד שעה, אבל בסביבות 9:20. 9:30. איפה הייתם? באיזה גזר? אני הייתי בחוד הכוח שפרץ לרצועת עזה. אנחנו נכנסנו... כן. אנחנו נכנסנו דרך חניונס, ובחניונס התפצלנו לפי תוכנית ברורה ומוגדרת מראש, שכל שיירה עם היעד שלה, כאשר אני עומד בקשר מתמיד עם סגן מפקד הגדוד, שהוא מרכז בתנאי קרב את השירות הרפואי ושירות הטכני שניתן לכלי הרכב. כך שאנחנו ננו בשיירה של המרפאה ושל הסדנה הגדודית ביחד. אנחנו עלינו על הציר הראשי להתקדמות לעזה בחניונס, בתוך העיירה עצמה, לאחר שעברנו מספר שדות מוקשים, מתוכם שדה מוקשים אחד גדול, עליו כבר עלו לפנינו טנק אחד שלנו ושלושה זחלמים של הצנחנים על מוקשים, והם היו מונחים באמצע שדה. עם פצועים? לא היו שם פצועים. היה לנו רק הרוג אחד שנהרג במקום מפגיעת צלף, ובשלב זה לא היו לכוח פצועים. כשנכנסנו לח'אן יונס, קיבלתי הוראה בקשר מהסמגד לנוע במהירות האפשרית ולהתחבר מיד עם הכוח התוקף, מאחר ויש נפגעים. זה לא הייתה בעיה, אנחנו היינו כולם על כלי רכב, אז הפנינו את הרכב צפונה והתחלנו לרוץ. איזה רכב? היו לנו זחלמים וסיקסבילרים. כ2.5 קילומטר צפונה מח'אן יונס נתקלנו באש נשק קל די צפופה ודי יעילה. במזל לא היו לנו נפגעים. היו שם עמדות מצריות אשר לא היה ברור לנו אם מסיבת מהירות ההתקדמות של השריון לא תוהרו, או שתוהרו כמו שהשריון מתהר, פוגע ומתקדם, והמצרים שנשארו חזרו מהפרדסים לעמדות ותפסו את כלי הנשק. זה לא היה שייך לעניין באותו רגע, משום שפה לא הייתה שאלה של שיקול אם לעצור ולקרוא לכוח חזרה, פה היה צריך להתקדם. אז פשוט הנחתנו למכת אש טובה, גם היינו מצוידים טוב בשביל זה. אתה רופא או מפקד גדוד? תראה, אני רופא, בשביל להגיע לפצועים שלי לפעמים צריך להיות מפקד, אתה מבין? אז אין פה שום ויכוח. אתה ירית גם? בטח שיריתי. אתה חושב שתולים את המנת ג'נב על הזחלם? ופרצנו דרך האזור הזה שירה עלינו אש די צפופה. אני לא יכול להגיד מה היה גודל הכוח האויב שם, אבל היו פילבוקסים מפוזרים לאורך הכביש, שמבחינה טקטית היו אידיוטים, משום שכשיש לך סביבה מליאת פרדסים, במקום להשקיף את החיילים בתוך הפרדסים, שם אלוהים לא יראה אותם. והם יכולים לעצור אותך יפה מאוד, הם שכבו בתוך פילבוקסים של בטון לאורך הכביש, וזה היה יחסית לא קשה לראות מאיפה יורים עליך. גם מתוך הבתים ירו, אז ככה שזה היה די קל. במזל לא היה לנו נפגעים, והיינו שיירה די מכובדת, היו כ-18 כלי רכב בשיירה שלי בלבד. וכ3 קילומטר צפונה משם, קלטנו את הנפגעים הראשונים, שהיו שני פצועים מג'יפ אחות של הסיירת. אחד מהם היה בהלם. הם היו פצועים. תסלח לי, אתם עצרתם? אנחנו עצרנו, הם שכבו על אלונקות לצידי הכביש, הגשנו להם את הטיפול המרבי שניתן להגיש, כאילו שזה תחנת איסוף גדודים בעורף, משוחר וזה אנשים בהלם, ואם אתה לא עושה את המקסימום האפשרי, הוא מת. הוא לא מת מיד, הוא מת תוך שעות ספורות, אבל הוא מת. מה זה בהלם? בהלם זה נקרא בהלם נקרא שהוא איבד כזו כמות מנפח דמו, שלחץ הדם שלו יורד, הדופק עולה, הספקת הדם לאיברים חיוניים יורדים, והוא בסכנת חיים. אז אתה חייב, מלבד להשקיט את כאביו, שזה דבר הומני יותר, אבל לא חיוני לחיים, אתה חייב לספק לו נוזל בכמות מתאימה עד שתוכל לתת לו עירוי דם, ועד שאפשר יהיה להביא אותו למקום של טיפול דפיניטיבי, כלומר לבית חולים לנתח אותו מה שצריך,
או לקטוע או לנתח, תלוי מה מצבו. באותו אזור זה היה קטע גלוי על הכביש, הייתה אש צפופה מהפרדסים בסביב, אבל אז כבר היה שם כוח גם של סיירים וגם איזה חצי מחלקה של צנחנים הייתה שם, שהם נתנו הבטחה היקפית. אנחנו טיפלנו בפצועים, בשני הפצועים האלה, העלינו אותם על אמבולנס שהיה לנו טנדר ממותקן, והמשכנו לנוע צפונה. ננו צפונה כ-10 קילומטר ללא כל התקלות, עד שעצר... אתם כבר גמרתם את הטיפול או שאתם בתוך נסיעה מטפלים בבחורים? לא, אנחנו עושים מה שצריך תוך כדי עמידה, ואז הוא עולה על האמבולנס, וחובש שנמצא באמבולנס מטפל בו בדברים הקטנים שצריך, כלומר אם המחט של העירוי התוך ורידי מתקלקלת הוא מתקן אותו, או שהוא דואג שהעירוי לא יתרוקן ויכנס אוויר לוריד, או שאם הבחור סובל כאבים יותר מדי הוא מזריק לו עוד מורפיום. כל הדברים האלה יש חובש שנמצא באמבולנס לשם כך. זה לא בתקן של הצבא, זה ארגון של כל מפקד יחידה כמו שהוא מביא. אנחנו הגענו לפרברי עזה, יש שם צומת שנקראת צומת חרט דארץ'. זו צומת שעשתה היסטוריה במלחמה הזאת, משום ששם היה מוצב מצרי בתוך פרדס צעיר, שעשה הרבה בעיות לכוח שלנו, הם היו חפורים טוב, כנראה שהיו גם חיילים טובים בפנים, ועד שהמוצב הזה תוהר סופית, זה לקח קצת זמן. שם בצומת הזאת התפצל הכביש לשניים, הכביש הראשי ממשיך לעזה, עזה נמצאת כקילומטר וחצי צפונה מהצומת, והכביש ההיקפי שפונה מהצומת מוביל למוצב אל קובה ואלי מונטר, שלמעשה הם המוצבים שבשליטתם נמצאת עזה ונחל עוז. הצנחנים בצומת הזאת, הצנחנים היו צריכים לפנות אל קובה ואלי מונטר, והגדוד שלי היה צריך להמשיך ישר לעזה. בצומת הזאת אנחנו עצרנו, אני התחלתי שמה לטפל. רגע, כשהגעתי לצומת הודעתי לסגן מפקד הגדוד שאני מחובר עם עיקר הכוח ומתחיל לקלוט את הפצועים. וזה למעשה היה הקשר האחרון שהיה למישהו עם סגן מפקד הגדוד שנהרג כ-5 דקות אחר כך. כשאני ירדתי מכלי הרכב והתחלתי לטפל בפצועים שלנו ששכבו באמבולנס של הצנחנים, וגם במספר צנחנים עם פגיעות קלות, וב3 טנקיסטים שלי שהיו עם קביעות קלות אבל על טנקים והמשיכו את המלחמה, הגיע הזחל של הסמגד, כשהוא בפנים הרוג יחד עם סמל הקשר, שניהם הרוגים, וכמספר דקות לאחר מכן הביאו את קצין המבצעים של הגדוד הרוג, הביאו אותו ג'יפ סיור, שאחד הסיירים בג'יפ, המקלען של הג'יפ, נפצע קשה מצרור מקלע בחלק הימני של בית החזה ובכתף השמאלית, בזמן שהוא פינה את הגבייה של קצין המבצעים מתוך שטח האש. למי? הבחור הזה, אתה לא זוכר? לא זוכר. כשיש מוקבל ציון גם כשכח, זה הסיפור של הצינות. וכמה דקות אחר כך הגיע מ"פ פלוגת החוט שלנו, שהטנק שלו נפגע פגיעה ישירה, היו לו קביעות בשתי העיניים ורסיסים בכל הפנים, לא היה ברור אם הוא איבד את מאור עיניו או לא. נהג הטנק שלו היה פצוע קל והתותחן שלו נהרג. ואנחנו התחלנו לקלוט אז פצועים, הייתי אומר, בקצב בינוני. כלומר, כל אלה מהגדוד שלי שנפגעו, שהיו בחוד החנית לכניסה לעזה, פונו אחורנית אליי. כשאחורנית הזה... הוא משהו דינמי מאוד, שנע מ-500 עד 1,500 מטר, כשבצומת עצמה אנחנו קיבלנו אש נשק קל די יעילה מהמוצב הזה שהיה כ-10 מטר מאיתנו בפרדס הצעיר. 10 מטר? כן, אתה מוזמן לבקר במקום, אתה תראה שזה... שם טיפלתם בפצועים? שם טיפלנו בפצועים, הם ירו עם נשק קל, האש... הייתה די יעילה, כלומר היא עברה במרחק כזה מאיתנו שאנחנו שמענו את הכליים, אבל לא נפגע מאיתנו איש שם, כי נראה שאלה שירו היו או חיילים פצועים או שיריות שנשארו שם והחליטו אם יש קצת חיילים והכוח לא נראה גדול אז כדאי לראות.
אני בשלב זה... אתם הייתם מסומנים עם מגן דוד אדום? כן, אמבולנס היה מסומן. והם בכל זאת ירו אותם. אמבולנס הצנחנים שהיה מסומן במגן דוד אדום קיבל פגיעה ישירה מתותח של טנק שרמן מצרי, ומלבד הרופא שבמקרה טיפל בפצוע בשוחה, נספו כולם בתוך האמבולנס הזה. אז זה בשביל המגן דוד האדום על הרקע הלבן לענות לך על כל השאלות. באותו שלב אני לקחתי שני זחלמים שהיו לנו פגועים, אחד זחלם הסמגד ועוד זחלם שני שנפגע, ושמתי אותם מעין מחסה בין האש של נשק קל לבין הפצועים והתחלנו לטפל. בינתיים... סלח לי, אתם טיפלתם על הכביש? איך אתם טיפלתם בפצועים? הראשונים טיפלנו על הכביש ואחר כך ניצלתי בית שהיה בצומת, שהיה ריק, והתחלנו להכניס אותם בפנים. בשלב זה למעשה לא היה איתי יותר כוח מהשיירה המקורית שלי, ואז הבחורים מהסדנה הסתדרו בהגנה היקפית כדי לשמור בפני כל התקפת נגד אפשרית, ואנחנו טיפלנו בפצועים שהגיעו בזרם בינוני, כלומר כל 10 דקות הגיעו 2-3 פצועים. כחצי שעה לאחר מכן התחבר אלינו כל הכוח שגמר לכבוש מוצב במבואות עזה, ומסיבות מבצעיות היה צריך להתקיף עכשיו מכיוון שונה. הכוח הגיע אלינו ואנחנו ארגנו את הכוח בצומת, כשהמגד ומפקד החטיבה היו בצומת. בשלב זה אני נפצעתי, זה היה בערך ב7 בערב. נפצעתי בזרוע. איך היית מגדיר את הפציעה כרופא? פציעה קשה? זה לא פציעה קשה. נפצעתי בזרוע הימנית למעלה. מכדור? מכדור, והכדור נכנס ויצא. כמובן ברגע הראשון אתה לא קולט שאתה נפצע, רק הרגשתי שמשהו שורף לי. מאחר וזה היה מטווח די קצר, התעוררתי על הארץ, קמתי, הסתכלתי, ראיתי שהסוודר שלבשתי היו לו ככה פירורים, אז הבנתי שזה צריך להיות משהו בפנים. הזזתי את היד, ראיתי שהכל בסדר, אז אחד החופשים שם לי תחבושת אישית על היד. לקחתי כדורי אנטיביוטיקה ומשהו נגד כאבים, אבל לא מורפיום כמו שפורסם בעיתונות בשגגה. כי מי שיודע מה זה מורפיום, מורפיום אי אפשר לעבוד. ובאותו שלב, התחלנו לקלוט את עיקר הנפגעים. המשכת לטפל בפצועים? כן. ובאותו שלב הגיעו אליי רבים, פצועים רבים מאוד, אני לא יודע, לא יכול להגיד את המספר, אבל בסך הכל זה היו כל הנפגעים של הכוח. אז מבחינה סטטיסטית אפשר לספור כמה נפגעים היו לכוח. וזה היו בעיקר צנחנים שנלקעו בתוך, נקלעו בתוך מערב טנקים בדרך למוצב אל קובה, והם סבלו שם עבדות רציניות. חלק מהטנקים שלנו שהתחבר איתם אפשר להם לדחוף חזרה את הפצועים, ואנחנו טיפלנו בבית הזה שמילאנו אותו את כולו בפצועים, וזה היה כבר חושך. היה שם איזה מומנט שרק אחר כך חשבתי עליו, באותו רגע היה לי כל כך הרבה עבודה שלא יכולתי לחשוב עליו. היה חושך מוחלט, וכדי לטפל בפצועים היו לנו מספר פנסי כיס שהתאורה שלהם לא מספקת, אבל לרופא גדודי בצהל יש מכשיר שקוראים לו ינשוף. זה שני פנסי כיס מחוברים לרצועת גומי שמלבישים אותה על הראש. ועם זה אנחנו עבדנו, והיו די הרבה כלים שעפו על ידינו, כנראה בעקבות... זה שני פנסים. שעפו על יד האוזניים, אבל פשוט לא חשבנו על זה באותו רגע, כי היו שם פגיעות רציניות מאוד, היו כמה בחורים עם קטיעות איברים, היו הרבה בחורים בהלם, היו כ-12 איש בסכנת חיים, ממש. אני ארגנתי את כל הפצועים קשה בבית, את הפצועים קל העליתי על קומנד קר שבניתי עליו שתי קומות כדי שיספיק לי המקום, אז הם שכבו שתי וערב ככה, אז אני לא יודע מה הרגישו אלו ששכבו בקומה התחתית, אבל לא הייתה ברירה. והפצועים הקשה היו בתוך הבית, והיה לי גם כלי רכב אחד עליו ריכסתי את כל ההרוגים, ודאגתי במידת האפשר, בלי לסכן שלא לצורך את הבריאים, לאסוף את כל הגביעות מהשטח כדי שלא יישאר איש בשטח. בשעה 22:00, כשהיה ברור לי שיש לי כ10 איש במצב חמור, הודעתי למפקד החטיבה שמחוסר אפשרות פינוי בדרך היבשה
עד לגמר כיבוש עזה, וגמר כיבוש עזה היה בעתיד, כלומר בעתיד גם מצפה לנו לחימה קשה, שלא תאפשר לנו לטפל כראוי בנפגעים החדשים, אם אנחנו נסחוב איתנו את כל אלה, מה עוד שאנחנו עלולים לאבד את הפצועים קשה. ביקשתי ממנו להזמין פינוי אווירי, קיבלנו תוך 20 רגע 3 הליקופטרים, בהם פינינו את כל הפצועים הקשים, הבינוניים והפצועים הקלים אשר פציעתם לא אפשרה להם המשך לחימה. ואתן לך דוגמה, היה לי בחור עם קביעה די שטחית בפנים, אבל עקב הקביעה השטחית בפנים הוא לא יכול היה להסתכל ולראות כמו שצריך. אז הוא גם לא יכול היה להשתמש בנשק שלו, וגם לא יכול היה להתמצא בשטח, כי הוא היה צריך כל הזמן למצמץ בעיניים. ושהיו לנו בחורים שהיו להם פגיעות שטחיות ברגליים, אבל הם לא יכלו להמשיך ללכת, הם צלעו כל הזמן. זה פגיעה שמפריעה. אז אנחנו להליקופטרים הכנסנו כמובן את כל אלה שהיו בהלם, את כל הפציעות הקשות, והשתמשתי, מאחר ולהליקופטר יש רק מספר מוגבל מאוד של מקומות שכיבה, אבל מספר הרבה יותר גדול של מקומות עמידה וישיבה, אז חלק מהפצועים שבאופן נורמלי לא הייתי חולם על להזיז אותם ממצב של שכיבה, הכנס אותם בפנים בישיבה מתוך מחשבה שמוטב לו לשבת 10 דקות עד לבית חולים במקום להיטלטל מי יודע כמה שעות על אלונקה עד שהוא יגיע בשכיבה למקום שיטפלו בו. באותו שלב שההליקופטרים נחתו, קצין המודיעין של הגדוד ארגן את ההגנה ההיקפית על האזור, את שטח הנחתת ההליקופטרים ואת אפשרויות ההגנה בזמן ההנחתה. כי למעשה, אם אתה תשחזר מה שאמרתי, הסמגד נהרג, קצין המבצעים נהרג, אחד הממפאים היה פצוע קשה. למעשה, מכל הפונקציונרים, המבצעים המיידים של הגדוד נשארו המגד וקצין המודיעין. זאת אומרת, אנשים שיש להם שליטה על כוח יותר מאשר פלוגה. אז הוא ארגן את ההגנה על האזור. הסמגד. הסמגד נהרג. אז ככה שמהפונקציונרים הראשיים של הגדוד נשארו רק המגד וקצין המודיעין. קצין המודיעין ארגן את הנחתת ההליקופטרים, את ההגנה בזמן ההנחתה, את ההגנה על האזור בו טיפלנו בפצועים. אני, אחרי שמיינתי את הפצועים בבית, עמדתי על יד דלתות ההליקופטרים ומיינתי מיון חוזר את העלייה, כדי שלא יקרה שפצוע קשה יותר יושר בשטח וקל יותר יפונה. ובתום הפינוי של שלושת ההליקופטרים שהוציאו משם בתפוסה מלאה אנשים, אנחנו העלינו את יתר הפצועים על כלי רכב בתבזורת כזאת שלא יהיה אף כלי רכב מלא עד אפס מקום, אלא הוא יוכל לקלוט בהמשך, ויצאנו לנוע לעבר בציר ההתקדמות של הצנחנים, כי הצנחנים נעצרו במערב הטנקים שקודם דיברתי לה, והיינו צריכים לפרוץ משם הלאה כדי להגיע לעזה עם שחר דרך הציר ששונה. אנחנו ננו כל השיירה שכללה את, גם את היחידות המבצעיות וגם את שיירת הפצועים, תוך כדי אש כל הלילה. אנחנו עברנו הרבה עמדות, אני לא יודע כמה היום, אני לא יכול לשחזר לך, אבל אנחנו ננו תחת אש כל הזמן, הנחתנו מכות אש וקיבלנו מכות אש, לא פעם קיבלנו פגיעות מקליעים בזחל, אבל זה הם לא חדרו, כדורים נוטבים עפו כל הלילה מעל השיירה. אתה, כשפיניתם את ההליקופטרים, אתה לא התפנית, אני מבין. לא, אני קיבלתי מהמגד, אמנם הוראה להתפנות, כי הייתי פצוע, אבל אני אמרתי לו שמאחר ועיקר הלחימה היא לפנינו, ולמרות שלא היו לו ידיעות מדויקות, היה נראה לי באותו שלב שהכוח במצב לא נוח, הפינוי האחורי לחאן יונס לא היה מעשי, כי בינינו בין חאן יונס לא היה כל כוח ישראלי נוסף. עזה עדיין לא הייתה בידינו, והציר לנחל עוז היה תפוס על ידי מוצבי אלי מונטר ואל קובה. אז אני הייתי הרופא היחידי עם הכוח הזה. הרופא של הצנחנים היה איתי, אבל הוא היה ללא ציוד, כי כל הציוד שלו נגמר בפגיעה הישירה שה מרפאה שלו חטפה. באמבולנס. כן.
כאן אני רציתי לשאול אותך. אתה היית רופא של גדוד השריון. של גדוד השריון. ואתה טיפלת גם בפצועי הצנחנים. גם בפצועי הצנחנים טיפלתי, משום שהרופא שלהם היה חלק מהזמן במוצב הקדמי שהם נתקעו עם השריון, ואחר כך כשהוא חזר, אצלי זה כבר היה מאורגן, אז במקום שהוא יתחיל לראות את הארגון, הוא פשוט נכנס לעבודה, אז הייתי אומר לו, תעשה את זה או תעשה את זה, וזה היה חוסך זמן ומאמצים. מה היה הצוות שלכם, גודל כמה הייתם? הצוות הרפואי הוא היה כ10 חופשים שהיו איתי, מלבד החופשים הפלוגתיים. שהחופשים הפלוגתיים לא עבדו איתי, אלא הם היו עם הפלוגות. וזהו, אני לא, אני סירבתי לי... אנחנו עכשיו באמצע התקדמות. רגע אחד, אני רק רוצה להבין מה היה בטיפול. רק שנייה, תכף נמשיך בהתקדמות. אתם, ואתם הייתם שני רופאים. אנחנו היינו שני רופאים, אבל הוא הגיע אליי לתחנת האיסוף כאשר ההליקופטר הראשון כבר היה. כלומר, עיקר הלחץ היה לפני כן, והוא אחר כך נע איתי בציר שבו ננו עם השיירה בלילה. זכור לך איזה טיפול מיוחד שאתה עשית ברגע הזה לפני שבאו ההליקופטרים, בשעות האלה? תראה, היו שם הרבה פצועים קשים, אתה יודע מה זה פציעות שריון, אז זה בדרך כלל פציעות חמורות, זה או שהאיש מת או שהוא פצוע בצורה רצינית, זה לא בשריון, הטנקים דליקים והטנקים שלנו יותר דליקים מטנקים רגילים. ורוב הבחורים שהיו פצועים, היו להם רסיסים וכוויות. זאת אומרת, פצועים שאפשר להגיד שכל פצע בפני עצמו הופך אותו לפצוע. אז היו די הרבה בעיות, אבל... טוב, יש דברים שלא... אבל אנחנו הצלחנו... לארגן לנו מספיק ציוד מלמפרע כדי שנוכל לתת לכל הנזקקים אירועים תוך ורידיים בכמות מספקת. ואולי זה לא צנוע לומר, אבל מהכוח שלנו אף פצוע לא מת מחוסר טיפול, וכל פצוע שהגיע לבית חולים על אף שהוא היה בהלם אפשר היה לנתחו ולהציל אותו. מהכוח שלנו לא איבדנו אף פצוע בגלל זה שהוא לא קיבל טיפול מספיק בשדה הקרב. טוב, נחזור להתקדמות. עכשיו, אני ענתי בזחל הראשון, אחרי זחל המחת בשיירה שהובילה בלילה, תוך כדי חילופי אש מתמידים. ב3:30 הגענו בערך למול מוצב אל קובה. כל הלילה אנחנו קלטנו צנחנים פצועים ששכבו בפרדיסים לאורך הדרך ועסקו במשך הערב והלילה בטיהור הפרדסים האלה משאריות הכוח המצרי. היו שם הרבה נפגעים ומעט הרוגים. זה היה כבר לחימה של חיר בחיר, ובזה הצנחנים הרגישו בבית. ואנחנו העמסנו את הפצועים על כלי הרכב. איך הם היו עצורים אתכם? את עיקר העבודה במסע ארגנו רב סמל הסדנה והחובש הגדודי שלי, שהשיירה הייתה לאורך הרבה קילומטרים, זו הייתה שיירה ענקית. אז מדי פעם היו מרכזים על יד הכביש כדי לא לעצור את השיירה, וכשהיה מספיק אנשים היו מורדים כלי רכב אחד הצידה, מעמיסים וממשיכים לנסוע. הגענו למצב שלא היה לנו מספיק מקום בכלי הרכב, ואז בזחלמים יצרנו גגות, כלומר שמנו אלונקות לרוחב. אז בזחלמים היו שתי קומות, בסיקס ווילרים היו שתי קומות, והיו אפילו כלי רכב שהיה משהו כמו 3 קומות. כל זה היה טוב עד 3:30 לפנות בוקר, כאשר התחלנו לקבל הפגזה מדויקת מאוד של מרגמות בערך מול אל קובה. אולי זה קילומטר פחות או יותר, אני לא יכול היום להגיד. זו הייתה הפגזה ממש רצחנית, היה שטח מטווח יפה מלמפרע, והשיירה נעצרה, לא יכולנו להתקדם מאחר והיו מכתשי פגזים לפנינו. אנחנו לא ידענו מה יש משני צידי הכביש, אם הוא ממוקש או לא. הכביש הוא מאספלט, אז הוא ברור שהוא לא ממוקש. ולאורך השיירה, הבעיה הגדולה שלנו הייתה מה לעשות עם הפצועים ששכבו בזחלמים בתור גג, היו למעלה. הבחורים האלה היו פצועים, הם לא יכלו לנוע, חלקם היו פצועים קשה.
היו חשופים לרסיסים של הפגזים שנפלו בסביבה, אבל אנחנו לא ידענו מתי אנחנו נזוז משם, לאן נזוז, באיזה כיוון ובאיזו מהירות ובאיזה תנאים. אנחנו לא ידענו אם תבוא התקפת נגד. לכן לא יכולנו להוריד את הפצועים, כי השאלה הייתה להוריד אותם, להניח אותם בצדי הכביש. טוב, מוקשים, נגיד שנפנה אותם. ישכבו בצדי הכביש. אז בצדי הכביש הם חשופים לפגזים בדיוק כמו על הזחלמים, כמו על הרכב. לשים אותם מתחת לזחלמים, אם תבוא התקפת נגד או איזושהי תזוזת פתע, ישכחו מישהו מתחת לזחל וידרסו אותו. אז מה לעשות עם הבחורים האלה? איך להזיז את זה? בסוף החלטנו להשאיר את הכל כמו שהוא. מי שנפגע, נפגע. כדי שאפשר יהיה להזיז את הכוח במהירות המרבית, והמהירות הייתה הגורם המכריע באותו שלב של הקרב. ההפגזה נמשכה מ3:30 בבוקר עד 5:45 בערך, כאשר היא נפסקה. אמנם אנחנו ראינו מטוסי חיל אוויר תוקפים את העמדות המצריות, אבל אני לא יודע מה ההפגזה הופסקה בגלל הפצצת חיל האוויר, או בגלל זה שהצנחנים בינתיים השתלטו על אלי מונטר. על כל פנים ההפגזה הופסקה 5:45. אנחנו ראינו מצפון לאזור שאנחנו היינו, שזה היה מבואות שדה התעופה בעזה, כוחות נוספים שלנו מתחילים להתארגן ולנוע לקראת כניסה לעזה, ואז אספנו את כל הפצועים שהיו בשיירה ושהיו בצדי הדרך, העלינו אותם על הרכב, אלה שעוד היו ברגל, היו הרבה צנחנים שהיו פצועים קל, ודידו לצדי הכביש והמשיכו להיות מוכנים להדוף כל התקפת נגד או לפרוץ מה שצריך לעשות. ארגנו אותם, ובכביש ההיקפי יצאנו לסעד, שם הייתה יחידת האיסוף החטיבתית, ומסעד פונו לבתי חולים. היד כאבה לך במשך הזמן הזה? אני אגיד לך את האמת, לא היה לי זמן לחשוב על זה. פשוט לא היה לי זמן לחשוב על זה. היה לי משולש, היד הייתה במשולש בהתחלת הערב, אחר כך זה הפריע לי לעבוד, אז זרקתי את המשולש. כל מה שאני יודע שבבוקר הייתה לי קצת סחרחורת, והיו לי כאבי ראש, אבל זה הרגשתי רק כשהגעתי לסעד. אני כבר לפני סעד עוד הייתי במתח, אז לא חשבתי על זה. וכשהגעתי לסעד והיה לי זמן להסתכל, אז ראיתי שכל החלק הימני של המדים ספוג דם. והתחבושת הייתה ספוגה עם דם, החליפו לי אותה בפחח. יותר מזה אני לא יכול להגיד לך. היו כמה עיתונאים שכתבו שהייתי בחוסר הכרה, זה לא הייתי. אבל הייתי, בבוקר הייתי די מטושטש, אבל זה כבר היה בסעד, ואני לא יודע אם זה היה, אם חלק מזה גם לא היה עייפות. לא, הכדור יצא. ובסעד גם אתה פונית כמו סעד? בסעד אני פוניתי לבית חולים, וחזרתי לגדוד כעבור 12 יום. זאת אומרת, זו שאלה שכבר שאלו אותי בצהל, אני לא יודע. אני טיפלתי בכל הפצועים של שני הגדודים שהיוו את חוד החנית של הפריצה בציר הצפוני לעזה, מלבד איזשהו כוח שהצנחנים הצליחו בריצת שדה להעביר מספר פצועים לעזה על אלונקות, לנחל עוז. עשרות, היו עשרות. כן, היו עשרות, אבל זה לא...